הולכים ללאונג' באברהם הוסטל ירושלים, זאת הקומה שלנו שאנחנו מבקשים פשוט לשבת, ליהנות בה. יש פה מתחם שלם שאפשר לשבת על הרסלים, לנגן בפסנתר, בגיטרות, עוד אזור של שולחן ביליארד ופוסבול, אפשר פשוט להגיע ולשחק עם חברים. וסתם לשבת ולהכיר פה מלא אנשים חדשים ומעניינים. חוץ מזה, הבר שלנו שפתוח כל יום בשבוע, גם בסופי שבוע, שישי שבת בירושלים, חברים, וכל יום יש לנו 1+1, happy hour, בין 6-8, על כל הדרינקים בבר. בואו, שבו איתנו, נעשה איזה לחיים, ונתראה באברהם הוסטל ירושלים.